לכל משפחת ארזים, חג שמח! Hello guys, Chag Sameach. I wish you happy Pesach, good mood, health, peace, love, Yisheh God. Chag Sameach, לרצה ורצות ישראל. מאחל לכם הרבה בריאות, אושר וחזרה מהירה לשגרת האימונים והריצות. אמן. מה? מה את עושה? מתגעגעת למרתונים. אבל בינתיים שיהיה לכולם חג שמח, כולם שיהיו בריאים, ושנחזור לספורט, לכי כיף לרוץ. שיהיה לכל הרצים חג חירות שמח. רצי ישראל יקרים, חג שמח וליל סגר מענה, מקווים שבקרוב נצא סוף סוף לחירות, מצפים מאוד מאוד לראות אתכם באירועי הריצה של מרתון ישראל. חג שמח לכם, לרצים ולרצות. ציווה עלינו מאמננו בחג פסח לשמור על כושר לקראת מרוצי הכביש והשטח של מרתון ישראל. חג חירות שמח ופור ספורט. הרבה בריאות, ניפגש בתחרויות הבאות. חג שמח וקשר. חג אביב שמח לכל הרצים. אין לי ספק שבקרוב מאוד נחזור וניפגש כולנו על המסלול, על המסלולים שאנחנו אוהבים. כולנו מתגעגעים. פסח שמח מרצה עם המושבות. היי, חג שמח לכולם. עוד קצת סבלנות, תישארו בבתים ונחזור לשגרה. כולנו נחזור לרוץ. להתראות, נשיקות באוויר. רצים מאמנים יקרים, שיהיה חג שמח, שנמשיך למתוח את הגבולות ושרק נצא מחוזקים. תזכרו להסתכל רחוק וקדימה. אז מצאתי מתח 108 מטר מהבית שלי. אני רוצה להגיד לכל קהילת הרצים בישראל, ובטח לרצים של מרתון ישראל, המון המון חג שמח, אנרגיה טובה. חג שמח לכל רצי ישראל. אני מאחלת לנו שנשוב להיפגש במהרה בכבישים, בשבילים, במרוצים. רצי ישראל התותחים, רציתי לאחל לכם חג שמח, חג כשר, לעשות וליהנות בכל החג הזה יחד עם המשפחה, ובעזרת השם שנחזור למסלול הריצה. אוהב אתכם, ביי. לכל רצות ורצי ישראל, חג שמח. איך שמסתיים את הקורונה, כולם מתאמנים למרתון התנ"ך. שיהיה לכם חג של בריאות, כושר ואושר, באהבה מכל צוות מרתון התנ"ך. חג שמח. יש שם כל נפרות משהו, מה נדורים מהחיים. אני רוצה לאחל לכם חג שמח. פסח נעים, תהיו חזקים ובריאים. אוהב אתכם. היי, חג שמח, חג שמח לכולם. חג שמח לכל הרצים והרצות. חג כשר ושמח לכל רצי ורצות ישראל ממשה רוזנבלום. כן, נשיקות. היי, אני רוצה למסור המון חג שמח, שיהיה המון אושר, הצלחה, בריאות, חג של פריחה. מוזר לברך את הרצים מהבית ולא מהחנות, אבל זה המצב. נעבור את התקופה הזאת מהירה ובעיקר בריאים. חג שמח לכל הרצים. נפגש רק בריצות ובקרוב. חג פסח שמח לכל רצי מרתון ישראל, שנחזור מהר לרוץ בשבילים, בדרכים, בכבישים, ונתכונן יחד לכל מרוצי הסתיו שיתחילו באוקטובר. חג פסח, חג חירות שמח לכל רצי ישראל, חברת מרתון ישראל, מאחל לכולנו שנחזור במהרה לשבילים. אני רוצה לאחל חג שמח וכשר לכל קהילת הרצים בישראל. מקווה שנראה תקופות יותר טובות, שנחזור לרוץ בירוק, שנחזור לרוץ בערים. יאללה, חג שמח, אוהב אתכם. חג שמח לכל רצי ורצי ישראל, חג שמח מרתון ישראל. פסח שמח וכשר לכל רצי ישראל, מאחל אין סוף קילומטרים של אהבה, אושר ובעיקר בריאות במרתון של החיים. יש גם איזה אולטרה או ברזל, מה אתם אומרים? היי לכל החברים והחברות מקהילת הריצה בארץ, מקווה מאוד שבקרוב נתראה על השבילים ובדרכים, ש...
שיהיה לנו חג כשר ושמח. שלום, חג שמח, חנה ברומבורג. אחד, תמלאו הוראות. שתיים, אל תפרו את הסגר. חבריי לריצות מרתון ישראל, הזדמנות לברך אתכם ואת המשפחות בחג פסח שמח ולאחל לעצמנו ימים יותר טובים. לכל רצי מרתון ישראל ומרתון ווינר טבריה, אני מאחל לכולכם חג כשר, שמח, משפחתי, אביבי, פורח, שנטייל, שנשמח ונחזור לתקופה של ריצה, כושר וספורט. אחלה יום ולהתראות. היי, אני אילן, וזו הזדמנות נהדרת לאחל לכל הצופים ולכל הרצים חג פסח שמח. למרות כל המצב, אני בטוח שנצא מחוזקים כל המשבר הזה, אז נתראה בקרוב מאוד. לכל רצי ישראל חג שמח ובריא, ולרוץ, למרות הכל, ונשיקות. חג שמח לכל החברים שלנו מרתון ישראל בארץ. ולכן לכולנו חג פסח כשר, עם שפע של בריאות וחזרה מוצלחת לשגרה, ואני מקווה שבקרוב נוכל לחזור לרוץ בחוץ ולהריח את הפרחים סביבנו. חג שמח לכולכם, ממני ספידי סגל. שלום לכולם, אני רושם אלקובי ממועצה אזורית גזר, מנהל אגף תרבות נוער וספורט. ברצוני לאחל חג שמח לכולם, לכל רצי ישראל, שיהיה אושר והמון המון בריאות. תודה רבה. היי, אני ארי גמליאל, מאמן קבוצת ריצה, מנהל מחלקת מרוצי כבישים לאיגוד האתלטיקה. מאחל לכולכם, רצי ורצות ישראל, חג פסח מבודד ושמח, שנחזור במהרה לשגרת הריצה. כל רצי ישראל, חג פסח שמח וכשר, מאדידס ראנר תל אביב. הייתה תקופה כזו כשהאושר בא בזר, אף אחד לא ישבור אותנו. חג שמח למרות הכל. חג אביב שמח ומבורך, שבאמת נחזור לשגרה הטובה והמנצחת ושמחה אמיתית, ושנדע באמת ימי חירות, ושנתראה בקרוב. ברכת אתכם בברכת חג שמח וכשר, שנחזור לימים הטובים, למרוצים הייחודיים, למפגשים המרתקים ולשגרה איתנה. אמן. חג פסח כשר ושמח לכולם, אוטוטו מתראים על המסלול. חג שמח לכל רצי ישראל, הלוואי שנחזור לשגרה מהירה, ועד אז רוצו בדרכים טובות, סובב 100 מטר, תעשו ספורט, פעילות גופנית, כל מה שאפשר, ורק שנמשיך בדרך שלנו. מלא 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 אהבה. חג שמח! חג פסח שמח לכולם, לכל הרצים, רצי השטח, רצי הכביש, רצים שאוהבים עליות, רצים שאוהבים ספרינטים. היום אנחנו בסיבובים, אבל אנחנו מקווים להגיע לחירות, שנוכל לרוץ קצת יותר מרחקים ארוכים. חג שמח לכל עם ישראל, חג שמח לכל חברי הרצים. מי ייתן ונחזור לרוץ בקרוב ונפגש מחדש. מאחל לכולנו אביב של פריחה והתחלות חדשות, אושר והמון המון בריאות. שלום חברים, כאן מהרי שילה, מרתון התנ"ך, מחכים לראות כבר את כולם. יאללה, כמה אנחנו רוצים לחזור לשגרה של הריצה, למרתונים, למרוצים. חבר'ה, שיהיה לכולם חג שמח, מתגעגעים. ויגיע חמורו של המשיח, ושכולנו נתגלגל ונרד למצדה ונתגעגעת לכולם. חג שמח לכולם, שיהיה לנו הרבה בריאות, שמחה, אושר, כל מה שאתם רק רוצים. והכי חשוב שנחזור פה לרוץ במרחבים, בשקט, במרוצים, בנופים שאנחנו כל כך אוהבים לרוץ בהם. ביי! חג שמח, חג שמח, תהנו עם המשפחה, תבלו, תטריפו, תתפשו יפה, זה כיף. ואוטוטו הכל יעבור, ואנחנו נחזור לשגרה המבורכת. Love you! שלום לכל רצי ישראל, רציתי לאחל לכם חג שמח, הרבה בריאות, ושנרוץ בחוץ ולא במרפסות, נתראה בשבילים. חג שמח! כל קהילת הרצים,
חג שמח ושנזכה לרוץ במהרה במרחבים הפתוחים. חג שמח לכולם ורק בריאות. חג חירות שמח ופסח פורח לכל קהילת הרצים המדהימים שלנו ולבית מרתון ישראל, שנמשיך לעוף ולרדוף אחרי החלומות. היי, שלום לכולם, פה פבריסיו מהשיווק של גרמין. רציתי לאחל לכולם חג שמח ושבקרוב נוכל לחזור לשגרה ולעשות מה שכולנו אוהבים, ספורט, הנאה וימים חופשיים. לכל קהילת הרצים, חובבי הריצה, אני מאחל לנו לצאת קורונה לחירות, שיהיה לנו חג אביב שמח, חג כשר, ונפגש בקרוב בשטחים ובמרוץ. חג שמח לכל הרצים, שנרוץ בדרכים פתוחות, בבריאות, באושר, בשמחה, שניפגש עוד בשבילים הרבה הרבה. חג שמח. לכל הרצים והרצות, אני רוצה לאחל לכם חג שמח, חג חירות. אל תהיו מודאגים, אנחנו במהרה נחזור לרוץ, נראה את כל יופייה של ארץ ישראל. חג שמח לכולם, כל מרתון ישראל, לכל הרצים באשר אתם, ובכלל מדינת ישראל. פסח שמח, כשר, ושנצא כבר לחירות, יאללה, נמאס. תצאו לרוץ, ממני באהבה, מועדון הריצה של גבן קנינג ואני. חג שמח לכולם. חג שמח לכולם ולהתראה בשבילים. זה עודד מהגולן, אגף התיירות של חברה כלכלית. הייתי מאוד שמח עכשיו להראות לכם את הנוף היפה הגולני, אבל כולנו פה סגורים, מחכים לימים טובים יותר, בינתיים רק נהנה מהאוויר ומהריחות. שיהיה לכם אחלה חג, מחכים לכם יד אחרי שהמשבר ייגמר. הרבה בריאות, הרבה אושר, הרבה נחת, הכי חשוב, הרבה אהבה והרבה כושר. The landlord say your rent is late. He may have to let חג שמח לכל רצי ישראל, בשם חברי ומתנדבי קבוצת הריצה. חג שמח לכל רצי ישראל מגיל חכם מנהריה. בכלל קהילת הרצים בארץ, אני מאחלת לכם חג שמח, כשר, מלא אהבה. הקורונה אפס השמח לכל הרצים בישראל, מאחל לכולנו בריאות, אושר וחזרה לשגרה ספורטיבית שאנחנו כל כך אוהבים, שגרה באמת. היי, שלום לכל רצי ישראל מהגולן, מצפון הגולן, כאן אנחנו במרום גולן. רציתי לאחל לכולם חג אביב שמח, כמו שאתם רואים, הפריחה של הדובדבן בשיאה. לא תודה לברך אתכם, חג פסח שמח, שלום. חברים, לרגל הפסח והחג שמתקרב, אנחנו מאחלים לכם גם מעמק הירדן, חג שמח, תהיו חזקים, תמשיכו לרוץ במקום או במאה מטר, תשמרו על השפיות, חג שמח לכולם, ביי! לכל רצי ישראל, רציתי לאחל חג פסח שמח וכשר מהביביבי, כושר באושר, ומכל המרחבים הפתוחים שמאחוריי, חג שמח. רצי ישראל יקרים ואהובים, שולחת לכם את ברכת חג הפסח, שיהיה לכם חג שמח וכשר. מאחלת לכולכם בריאות איתנה במציאות משתנה. חיידק הריצה נמצא בקרבנו, כך שנגיף הקורונה לא יכול עלינו. אז נצא לריצה, נאמר שלום בקריצה, ושיהיה לכולכם יום פצצה. שולחת חיבוק ענק, קרן אור, פלג וכפר ורדים. שלום לכולם, יובל וסיגי מרצי עם הרוח, מאחלים לכל עם ישראל ולכל רצי ישראל חג שמח. שנצא מעבדות לחירות במהרה ונתראה בשבילים בקרוב, אמן. כל רצי ישראל, באשר אתם או באשר אתן, חג פסח שמח, חג חירות שמח, חג אביב שמח, שנחזור במהרה למסלולים שאנחנו אוהבים, לכמות הקילומטרים שאנחנו אוהבים לרוץ ואיפה שאנחנו אוהבים לרוץ. חג פסח שמח ואהבה. לכל קהילת הרצים והרצות בישראל, חג אביב שמח ומענה לכם. לכל הרצים והרצות, חג שמח עם אנרגיות חיוביות שנדע להשכיל וללמוד איך שהמציאות משתנה, לא למרוד,
לחשוב מחוץ לקופסה ולא לוותר, ואת היעדים והחלומות לשמר. למרות שלא תמיד פשוט, עוד קצת סבלנות, נמצא בשטח ולפעילות, נחזור בהתרגשות. חג שמח! לכל הרצים והרצות בארץ ישראל, מאחל לכולם חג פסח שמח, מלא אנדרופינים, שחג שנצא לחירות אמיתית ממגבלות הגוף. כל רצי ישראל באשר הם, שיהיה לנו חג שמח, אנחנו בזכות הריצה מנצחים את הקורונה, אוהב את כולכם, ביי, להתראות. לכל רצות ורצי ישראל, אז הקורונה עצרה אותנו טיפונת, אז זה זמן טוב להגיד חג שמח לכולנו, וניפגש בשבילים, ביי ביי. רצות ורצים שניפגש שוב במרוצים, חג חירות שמח לכולם, למרתון ישראל ולעופר פדן. שנגיע לחיים האמיתיים, חזקים יותר, מאוחדים יותר, שמחים יותר ומהירים יותר. לחיים. חג שמח, חג שמח לכל החברים שלי מעולם הריצה ובכלל. אנחנו הרצים רצנו בחומר מיוחד, ואני סמוכה ובטוחה שנצלח את התקופה הזו בהצלחה רבה. אהלן, כאן אילן גולדמן. אני רוצה לאחל לכלל המאמנים ולכלל הרצים בארץ חג פסח שמח, ושהתקופה הקשה תעבור ותישאר מאחורינו מהר. ביי ביי. לכבוד חג הפסח אני רוצה לברך את כל רצי ישראל שעכשיו אנחנו רצים ברדיו של 100 מטר. בזמן הזה זו הזדמנות לשחרר את החמץ, את מה שאנחנו חייבים, מוכרחים וצריכים, ולבחור את הבריא. חג שמח לכל הרצים והרצות, כל אחד והחור שהוא תקוע בו.